עדיפת הפרסומי עומד מאחורי תעשיית הילדים המפורסמים ולמה? הכתבה היא של יפעת גליק. אמא שלי, היא לא יכלה לקבל שום דבר חוץ מזה שאני אהיה רופאה, אחות, מהנדסת. את צריכה מקצוע שכל יום יש בו עבודה. אחרי שאני מגיעה מהעבודה, אני ישר מגיעה למחשב, מתחילה לעבוד משמרת שנייה. הילדה הזאת שרה, הילד הזה מנגן בפסנתר, הילדה הזאת שרה. ובמשמרת השנייה מהקומה הרביעית בדירתה מנהלת אליאנה אימפריה גדולה של טלנטים קטנטנים. ילדים כישרוניים מגיל לידה ועד בר מצווה. יש הורים שפונים, וילדים לא מתאימים, שיניים בולטות וגבה מחוברת. כשאני הייתי בסביבות גיל 17, נורא רציתי לדגמן, וזה היה חלום. הלכתי, עשיתי בוק, שילמתי את ה3,000 שקל, והם נעלמו. וכשאת רואה את זה, מה את רואה? את הילדה הזאת שחלמה, ושברו לה את החלום. כל אחד רוצה להיות כוכב, להיות כוכב. אם לא כוכב אז בדרן. כמה מכם רוצים להיות מפורסמים? שירימו את הידיים. אני לא רוצה. כאילו עכשיו אתה הולך ברחוב, וואו, איזה טוב אתה וזה, וכמה שאתה, אני אוהב אותך. ההורים שלי באמת שנורא רצו להיות שחקנים, אבל בגלל שבאותה תקופה לא היו הרבה שחקנים והם מפורסמים, אז הם לא יכלו, אז אמא שלי לוחצת עליי. כזה? זה אודם, את יודעת, כן? כן, זה אודם. אז רציתי שתהיה מקובלת, מוצלחת. ואיך אנחנו עושים ככה, נכון? נכון? ואת המעיל ככה, שלא תהיה כמוני, שתמיד יהיו לה חברים. מעיל? תחייכי. אבל היא בסך הכל בת 4. מה זה? מגיל 8 חודשים מתחילים. עכשיו, את החתול, אבל רציתי לצלם אותך. בעצם, כבר כשנסעה ברחמה את ביתה, תכננה איך תגשים את חלומה המפוספס להתפרסם באמצעות התינוקת שתיוולד לה. זה הבת שלך. זו הרגשה שאי אפשר לתאר אותה. באמת? זה הרגשה שהילדה שלי ילדה מוצלחת. היא מצליחה. היא כוכבת, מכירים אותה. אומרים לך שלום פתאום בחנות. זה הרגשה שהורים חווים אותה ומתמכרים לזה אפילו. לא חשבת עליה? האמת שלא. חשבתי על עצמי. החלום שלי בער בתוכי. דרושה מוטיבציה הורית אינסופית כדי להגשים חלום כזה לא ברור של מי. מחכים לכם. להשיג אישור עבודה מיוחד לילד, חוות דעת מרופא מומחה, המתנה בימי אודישנים ארוכים וליווי צמוד לצילומים. אז עכשיו את נכנסת לאודישנים עכשיו. הם יגידו לך לשיר מה תצחקי להם? אין אף אחד, רק אמא ואת, יאללה. השאר ילד של אבא. ילד של אבא, על מה אתה חולם? מה בוער לך בלב? וכמה טוב שבאת, ביחד זה שלם. בעיניים שרואות הכל אין שום דבר כואב, וזה הזמן שלך לזרוח ולגעת הכל, לטרוף את העולם, אל תפחד ליפול. ילד שלי, הכל מחכה רק לך, ואבא כאן תמיד לחבק ולשמור אותך עד סוף העולם. אני לא עוזב. התורה זה שושי זוהר, בזה הצטלמה שנה שעברה, 2013. את שומרת הכל? אני שומרת הכל, את יודעת, זה חוויה, לא יודעת אם היא תרצה להמשיך שהיא תגדל. חוויה בשבילך. ברור. מה את רוצה להיות שתהיי גדולה, נויה? דוגמנית. עדיין. פרסום זה הצלחה. כי ברגע שאת מפורסמת, אז יש לך הרבה הקלות בדרך. יש לך הצלחה בכל מיני דברים.
בוא נגיד ככה, זה יותר קל להשיג היום כסף יותר טוב. כי בתחומים שאנחנו עובדים, הכסף לא יהיה מאפשר אפילו לקנות את הדירה, איך שאומרים. סביל לסגור את החודש. גם לסגור את החודש, את נלחמת על זה. מה אנחנו עושים בחיים? מה אנחנו עושים עכשיו? במה אתה עובד? אני עובד. במה? ניקיון של הבתים. אבל הכל אני עושה בשביל המשפחה. כל הזמן אני חושב, הם צריכים ללמוד טוב טוב. לילך גליקסמן הייתה כוכבת נולדת הרבה לפני עידן כוכב נולד על מסך הטלוויזיה. לילך הג'ינג'י. טוב, אבל כשהשתנה לך קצת הצבע שעשה. בגיל 5 חוותה את שיא התהילה ושרה בפסטיבל שירי הילדים. פסטיבל, בואי איתי לפסטיבל, היום היא מופיעה מול תלמידים כמחנכת בבית ספר יסודי. היית ערוכה נפשית להתמודדות הזאת? לא. היו חרמות? בואי נשאל הפוך, מתי לא? מתי לא היה חרם? מתי היועצת לא נכנסה לכיתה ושאלה מי חבר של לילך ואף אחד לא מצביע? זה היה די טראומטי. עובדה. עובדה שאני חושבת שילדים לא צריכים להיות שם. ממש לא. בחשיפה לאור הזרקורים יש סכנה בדיוק כמו חשיפה לאור השמש. כמו שלא נשלח ילד לשמש בלי לקחת בחשבון את הסכנות האפשריות ונעטוף אותו באיזשהו מרחב של הגנה, איזשהו מעטה של הגנה, אותו דבר גם עם אור הזרקורים. יום אחד היא תתבגר, תדע לדבר, ואז תגיד לך, אמא, זה גרם לי לנזק. אני לא חושבת שהיא תזכור את זה, כי היא רק בת 4. אני לא זוכרת מה היה לי בגיל 4. אלא אם כן אני אמשיך לקחת אותה בעתיד. וזה יקרה? בטח. ללא ספק. זה יקרה. כי אני מכורה. אני מכורה. לך רק בדרך שלך. הלכה הילדה. הערב הם סוף סוף באים סדרה.